אחד להתייחס לטרור שמתעצם בזמן האחרון. תשובה, מאז שיש שני אנשים על פני כדור הארץ, אחד הרג את השני. זה לא חדש. צריך להודות שאדם הראשון לא הרג את חווה אמנו. רק האשים אותה. רש"י אומר, כפוי טובה. אבל זה קורה שאדם הורג את אשתו. השבוע היה המקרה 25 שנה במדינת ישראל. אז על פני כדור הארץ יש רוצחים. אדם נולד עם יצר הרציחה. שני היצרים החזקים, יצר העריות, יצר העריות, ויצר דרציחה. יש עוד הרבה. לכן הכהן, יש לו ארבע בגדים, שני בגדים עיקריים, כותונת, לחסום יצר דרציחה, מכנסיים, לחסום יצר העריות. למה לאדם יש יצר לרציחה? כנראה, לפי השערת אנשי המדע, שאדם בא מן הבהמה או מן החיה, זה לא קשה להבין. אבל גם אם לא נקבל את ההשערה הזאת, אומר בעל התניא פרק א', שיש לאדם נפש בהמית. גם נפש אלוקית, גם נפש בהמית. ולכן, על פני כדור הארץ, יש רוצחים. היו, הווים, ויהיו עוד הרבה זמן, עד אשר יתקיים, וכתתו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, ולא יישא גוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. זה ייקח זמן. בינתיים אי אפשר כל פעם להיות מופתע ולומר אוי ולבכות ולהצטער ולהתייאש ולהתעצב ולשקוע בדיכאון. זה בלתי אפשרי. אם היינו כאלה מתמללים בזמן החשמונאים, לא היה לנו חנוכה. ואם היינו כאלה מתבכיינים בזמן מרד בר כוכבא, לא היה מרד בר כוכבא, וגם לא היו עוד 9 מרידות. זה הכי מפורסם, אבל היו עוד 9 מרידות, שלפי ההיסטוריונים נהרגו מיליונים של חיילים. ובכל זאת, לחמו ולחמו ולחמו. ואם היו מתבכיינים, לא הייתה מלחמת השחרור ולא הייתה מדינה. ואם החברים שלי לנשק במלחמת ששת הימים, במלחמת יום הכיפורים, היו כאלה, אז לא היינו פה היום. אלא ככה זה. אדרבה, מה שיש טרור זה בגלל שאין להם כוח לעשות מלחמה. 350 מיליון ערבים שנתמכים על ידי מיליון מוסלמים או חצי מיליון, מיליארד מוסלמים ומיליארד נוצרים או פחות, לא מעיזים לתקוף מדינה של 7 מיליון אנשים. אחרי שהוקו בשלוש מלחמות גדולות, הם לא מעיזים. אז הם עוסקים בטרור. טרור זה נשק
של חלשים, של פחדנים, של מושחתים. אין לטרור שום כוח מעשי בעולם. זה נשק פסיכולוגי, להחליש נפשית את האנשים. אם אתה נחלש, אתה נופל בפח. אם אתה לא נחלש, הטרור הוא לשווא. במדינות שיש צנזורה על העיתונות, אין טרור. כי טרור לא מדווח, לאו שמי טרור. ברוסיה אין טרור, יש צנזורה על העיתונות. מה זה יעזור להם? אלא אם כן יעשו איזה פיגוע רבתי, כמו שפעם גם נכנסו לאיזה תיאטרון או משהו, אבל הצבא שם לא עשה הרבה חשבונות, ריסס את כולם, גם הצדיקים, גם הרשעים, ואפילו לא רצה לגלות מה התרופה להתרפא. לכן, טרור אין לו כוח. זה נשק של חלשים. אמר רמטכ"ל אחד, אני לא יכול להבטיח שלא יהיה טרור. אבל אני יכול להבטיח שמי שעושה טרור, אנחנו נחפש אותו, נתפוס אותו, והוא ישלם מאוד מאוד ביוקר. פעם הרגו במינכן 11 ספורטאים, שירותי הביטחון, המוסד, חיפשו אותם, את המחבלים, לקח שנים, ובסוף הוצאנו את כולם להורג. אף אחד לא יחמוק מזה, במוקדם ובמאוחר. לא צריך להיבהל. מה שאין טרור, זה פלא. כי בכל מדינות העולם יש. גם עכשיו, בשטרסבורג, גם הרגו אנשים, ובארצות הברית, ופה ושם. יש אינדקס, יש מרדר, וולונטרי מרדר אינדקס, מדד רצח מכוון, לא תאונת דרכים. אמריקות 12, אסיה 3, אפריקה 6, ממוצע עולמי 5, מדינת ישראל 1.8. אז לא להתלונן. ואם אני מוציא מן ה-1.8 את הטרור, נשאר לי 1.7. לרוב הנרצחים זה לא מטרור. זה אדם שרוצח את אשתו, זה שכנים שרבים ורוצחים אחד את השני. לפעמים אנשים רוצחים את השני מריבה על החנייה. זה מאפיונרי. זה רוב הרציחות במדינה. אחד אומר לי, אני שוטר, כן, דתי, כן. אם יש מריבה בשבת, כן, תגרה לנסוע, אמרתי, ודאי לנסוע, זה יכול להיגמר ברצח. הוא אומר, אני יודע. מה זה אומר לך, אתה יודע? כן, ראיתי כמה פעמים. אז למה אתה שואל אותי? להיות בטוח. לא יודע למה לא הרגתי אותו. אמרתי, ולמה אתה שואל אותי? תשאל את הרב של המשטרה. שאלתי אותו, ומה הוא אמר? לנסוע. אז למה אתה שואל אותי? להיות בטוח. אם זה לא היה בטלפון, היה יורק אותו, היה מוסיף עוד אחד. הוא ראה שזה נגמר תגרה ברצח, והוא שואל שאלות. הוא אומר לו, רב המשטרה, והוא שואל שאלות. לא, אני למד עליו זכות, שבת, שבס, טוב, זה משהו אחר. אשריכם ישראל. אז יש רוצחים. מה נעשה? יש להם יצרה דרציחה.
זה נס של מדינת ישראל. יש משטרה, יש צבא, פלוס משמר הגבול, פלוס מוסד, פלוס שבק, פלוס ימם, פלוס, פלוס, פלוס. יחידות, מעולות, מובחרות. ולכן, יש מעט טרור. אלא אם כן זה מפגע. בלתי צפוי. אתה באמת בטוח שנתנו נשק למחבלים? נכון, פעם אמרו, נתנו נשק למחבלים. אתה לא יודע שבכל נשק היה משדר, וידענו כל מחבל איפה הוא נמצא. נו, באמת. איך אני יודע את זה? אמרו לי. למה לקרוא סברה? ברור ששמו משדר בכל מיני. יודעים את הכל. בכל בית קפה של ערבים יש שם מיקרופונים סמויים. יודעים את הכל. בסוף יחביאו להם בתוך האוזן. יבוא לבדיקה, בלי שישים לב, ישימו משדר קטן פה. לכן, לא צריך להישבר. עכשיו, זה, כידוע, התחלת דגאולה. מה זה התחלת דגאולה? אומרת הגמרא מגילה י"ז עמוד א', מלחמות. מלחמות, התחלת דגאולה, נמי. לא רק מלחמות. אבל גם מלחמות. בשביל מה צריך מלך? ושפטנו ונלחם מלחמותינו. מלך זה כדי להגן מן האויבים ולהגן מבפנים, מן כל מיני רוצחים וכן הלאה. בשביל זה צריך מלך. ברוך השם, יש נלחם מלחמותינו, יש שפטנו, זה מלכות. יש עוד סמכות למלך. לגבות מיסים. נכון. ככה אומר הרמב״ם. אז הוא גובה מיסים, בסדר. מלחמותינו, שאר הדברים אפשר לעשות בלי מלך. בתי ספר, ישיבות, אפשר בלי מלך. אבל נלחם מלחמותינו, זה, ושפטנו, וגם לגבות מיסים. זה מלך. אז יש לנו מלך. כשלא היה מלך. היינו, אפשר לקבל איזה סידור אשכנזי. אין פה סידור אשכנזי. זה מזין ישיבה כזאת. סידור אשכנזי. מה היה איתנו? היינו לג וכלס בגויים. נחשבנו כצון לטבח יובל, להרוג ולאבד ולמכה ולחרפה. זה סיכום 2000 שנות גלות. עכשיו אנחנו לא לג ולא כלס ולא צון לטבח ולא להרוג ולא לאבד ולא למכה ולא לחרפה. וזרים אומרים הם תוחלת ותקווה. עכשיו יש תוחלת, יש תקווה. מה? למה אומרים את זה? כי חצי עם ישראל בגלות. והם גם יהודים. והם באמת במצבים האלה. צריך להתפלל עליהם. הם גם יהודים. אין קץ לימי הרעה. ואין קץ לימי הרעה. בגלות. 6 מיליון יהודים בשואה, ואחרי השואה עוד 6 מיליון התבוללו. זה נקרא ימי רע, שיהודים מתבוללים, ודאי. קיצור, עכשיו, עם חופשי,
וכולו. לא צריך לבכות. אסור לבכות. אסור לפחד במלחמה. השם אומר שבינון, הלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תירא ואל תחת. מי שירא וחת, עובר על איסור תורה. מחליש. אסור. אבל זה בא לבד. זה בא לבד, וזה ילך בעזרתנו. אחרת אי אפשר לנצח. אמרתי לך, ציוויתי לך. אל תירא ואל תחת. כתוב בתורה. ציוויתי לך בתורה. אסור לפחד. אסור להמשיך. אם היה לנו, אם הייתה אפשרות, היו מסתירים כל פיגוע טרור. ודאי לא היינו בוכים. זה בשיר של הלכי. חיילים, אלמונים, אם ייפול אחד מחברינו, נקבור אותו בלילה, בלט, כדי לא לתת לאויבים את התענוג לראות שאנחנו קוברים מישהו. ומקומו, הוא נפל. 100 ימלאו מקומו. אבל לא, לא ניתן להם לדעת. לא. כן. במות העולם, לא כל כך סולידריות כלפי אנשים שאני נכון. נכון. מה שאנשים מצטערים, בגלל אחדות האומה. נכון. לא. מצטערים על כל יהודי שמת. בין שהוא מת מטרור, בין שהוא מת מתאונת דרכים, שזה בממוצע אחד ליום, בין שהוא מת מאישון, שזה בממוצע 25 ליום, בין שהוא מת ממחלה. אנחנו מצטערים על כל יהודי שמת, ועל כל יהודי שסובל, ועל כל יהודי שחולה. אנחנו מצטערים יותר על מי שמת מאישון, מאשר על מי שמת מטרור. כי מי שמת מטרור ילך לגן עדן, ומי שמת מעישון ילך שם איפה שיש הרבה עשן. אז אנחנו יותר מצטערים עליו. בוודאי, על כל יהודי אנחנו מצטערים. אבל היה אפילו אדמו"ר אחד, אמר, לא זוכר מי. 6 מיליון יהודים שנספו בשואה, אני לא בוכה עליהם. הם בגן עדן. הם קדושים. אני לא מצטער. לא זוכר איזה אדמו"ר אמר את זה. אבל, לעצם העובדה שיש טרור, ויש מלחמות, מה אתה מצטער? בלי, אתה לא רוצה, אל תקים מדינה. ואם לא תקים מדינה, לא יהיה לך טרור. לא, סתם. רק צון לטבח יובל. כן, אני רוצה לשאול. למה לא נותנים יד חופשית? הם לא מפחדים משום דבר. יש טרוריסט, יורים עליו. לא נכון. אין הוראה לנטרל. אם נטרלת אותו, אתה לא יכול לראות עליו. אבל אתה יכול לראות עליו. הנה הבוקר, ירו פה. מול האוספיס. אם היו פוצעים אותו, היו שמים אותו באוספיס. ירו עליו. מה אתה רוצה? עכשיו, זה נכון, שאתה לא יכול לעשות הכל. אבל זה בכל מדינות העולם. קוראים לזה יוס אין בלו. חוק תוך כדי מלחמה. גם במלחמה יש חוקים.
למה זה מחייב אותנו, מה ההיגיון בזה, זה לא הנושא. בדיוק שיש חוקים, אי אפשר לעשות מה שרוצים. אבל סך הכל, מי אמר שלא לוחמים טוב? לוחמים טוב מאוד. אתה אומר אפשר יותר טוב. שתהיה רמטכ"ל. נראה אם תצליח. הרב אמר שמי שעושה טרור הוא פחדן ומושחת. נכון. אבל לפני כל המדינה, לכי בית של עשור בטרור לברית. נכון. כי לא הייתה ברירה. וגם זה היה שנוי במחלוקת. אבל הם, אפילו הלכי, נגיד פוצצו מלון המלך דוד, תלפנו. אנחנו מפוצצים את המלון. והייתה שם מפקדה. הם לא סתם ירו על ימין ועל שמאל. מה? כי זה האויב. זה מלחמה נגד האויב. אבל הם לא ירו על סתם אזרחים. וזה גם לא בטוח שהם צדקו. זה ויכוח קשה מאוד. האם אצל ולכי צדקו, אז הם לא צדקו. אבל לא, לא ירו סתם אנשים. זהו, פתרנו כל בעיות המלחמה. בקיצור, הלא ציוויתיך, חזק ואמן, אל תירא ואל תחת. ולדעת, מצבנו היום, לעומת יהושע בן נון, פי מיליון יותר טוב. נזכיר אתכם, לכם. בזמן יהושע בן נון לא הייתה לנו מדינה. הייתה פה מדינה של פלישתים. ובמדינה של פלישתים היו לנו התנחלויות. במדינה של פלישתים. עד שדוד הקים מדינה. 300 שנה. ובמדינה של פלישתים לא היה לנו צבא. ולא היה לנו נשק. בצבא של שאול היו שתי חרבות בכל צהל. עד שיונתן עשה השלמת ציוד. עמד מאחורי צוק, עשה קוקו באויב, הרג אותם אחד אחד, והשלים ציוד. כששמגר וננת יצא למלחמה, הוא לחם עם מלמד הבקר, שזה מקל עם שפיץ ברזל. אז לדעת, ואת שמשון מסרו לפלישתים. הוא אמר, אוקיי. אמרו לו, סליחה, הפלישתים מושלים בישראל, אין לנו ברירה. אז הייתה פה מדינה פלישתים 300 שנה, צריך לדעת. עד ששמשון התחיל לנער, התחיל הושיע, שאול המלך המשיך, ודוד המלך הקים מדינה. לעומת מה שהיה אז, פה זה, איך קוראים לזה? דליקטס. איך אומרים עברית דליקטס? סוכריות, מעדנים, דלוקס, כמו שאומרים. בעברית, לוקס, כן. אתה אומר, אם יש... האם צריך לעשות תשובה? אבל אתה פה לא מבין שזה גול עצמי. אם אתה אומר, כשיש צרות, צריך לעשות תשובה. כשאין צרות, לא לעשות תשובה. אבל מדינת ישראל, יש 99.9%, אין צרות. ו-0.01% צרות. עכשיו חיסלת את כל התשובה של כל עם ישראל. תגיד לבן אדם, תעשה תשובה. לא. עובדה, אין לנו צרות. סימן שהקדוש ברוך הוא שבע רצון איתנו, ולכן הכל טוב לנו. תראה מה גרמת.
מקווה שזה לא הוקלט ההיצעה שלך. אין לנו צרות. אנחנו חיים פה בגן עדן. אבל אפשר גם בגן עדן לעשות תשובה. כלל גדול. רע לך בחיים, תעשה תשובה. טוב לך בחיים, עוד יותר תעשה תשובה. ולי שום דבר לי בחיים. אז עכשיו יהיה לך משהו לעשות תשובה. אז רגע, אתה תופס טרמפ על כל דבר לעשות תשובה? כן? מה יש? ודאי שזר לעשות תשובה. תמיד צר לעשות תשובה. אבל אם אתה מחפש דברים לעשות תשובה, יש בעיות יותר חמורות. תעשה תשובה על אנשים שמתים מאישון, אוקיי? תעשה תשובה על אנשים שמתים מתאונות דרכים, שזה מיותר. תעשה תשובה על אלה שמתים מיתה רוחנית, ילדים הולכים, לא יודע כמה מיליון, 2 מיליון ילדים, מקבלים חינוך מקולקל. על זה תעשה תשובה. לא על הפחת הקטן הזה. זה, אם נעשה תשובה, זה יחדד את הלאומיות. לכן אתה אומר, זה מחזק אותנו בלאומיות. אמרתי קודם, חזק באמת, חזק באמת, זה נשק של חלשים, חזרתי על זה המון פעמים. סימן שהם לא יכולים להילחם, וכולו, מלחמה, אז הם עושים טרור, ואנחנו חזקים, ואנחנו מפחדים, ואשרינו, חזרתי על זה בלי סוף. אפשר עוד לחזור את זה. ודאי שערך לתשובה, אבל צריך תמיד לראות את הדברים בפרופורציה. אם אתה טוען שריבונו של עולם עושה לנו צרות, זה רק בתנאי. שתודה לקדוש ברוך הוא על כל הטובות שהוא עושה לנו. שהם פי מיליון. אחרת זה לא בסדר. אחרת זה מה שהורס את הנישואין. כי היה יותר מדי מלח במרק. וכל הדברים הטובים שעשתה לך זה שום דבר. רק הקדיחה תבשילה. אבל כתוב במשמע, כתובות בסוף. אפילו הקדיחה תבשילה. ואפשר להתגרש. ודאי. אם אתה שמת לב שהגדיחה תבשילה, אתה אידיוט. ולכן אני מקווה שתתגרש ממך. ביי ביי, לך מפה. איך שמת לב בכלל שהגדיחה תבשילה? אז זה הוא שם לב. במקום לרקוד מהבוקר עד הערב, לא. אבל שיש איזה פיפס קטן, נו באמת. זה, ככה עובדים את השם? כן. טרור לא יכול לנצח מדינה, אבל באלג'יר, נגיד דייב הצרפתי, שבאמת מאוד שהטרור גרם לשינוי מדיניות. תראה, הטרור, כי זה מלחמה פסיכולוגית. מי שחלש פסיכולוגית, הוא נופל. מה נעשה? ולמה אז פעם אמר רמטכ"ל אחד או גנרל אחד, תראה, צריך לסגת מיהודה ושומרון. גם הצרפתים בסוף עזבו את אלג'יר. אמר לו גנרל אחר, אתה מדמה היחס שלנו ביהודה ושומרון ליחס של הצרפתים לאלג'יר? הוא אמר, כן, אמנה לו, אז אין לי מה לדבר איתך. אלג'יר זה שטח כבוש, זה לא שייך לצרפתים. מה אתם עושים שם? אבל יהודה ושומרון זה שלנו. תל אביב, ירושלים, הכל זה שלנו. אז יש אומץ, יש גבורה. אחד מהלוחמים הכי גדולים בהיסטוריה, לא מדבר על דוד המלך, זה אצל הגויים, נפוליאון. הוא הלך לכבוש את רוסיה.
והרוסים פחדו. אז הם לקחו יועצים, אנגלים וכן הלאה. אמרו להם היועצים, במגע הראשון עם הצבא הצרפתי, הם מכסים אתכם. אל תיצרו מגע, תיסוגו. וכל מקום שהם מתקדמים, אדמה חרוכה, אדמה חרוכה. אבל זה ביזיון עולמי. אתם רוצים כבוד או להציל את רוסיה? ציל את רוסיה. נסוגו, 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 נסוגו. ראה זאת נפוליאון, שם פעמיו אל מוסקבה. שאלו את היועצים, אמרו היועצים, תעזבו את מוסקבה ותשרפו את מוסקבה. אנחנו נשרור למות. עזבו את מוסקבה, שרפו את מוסקבה. ואז הגיע ידידם של הרוסים, החורף הרוסי. וכל זמן נפוליאון מת מקור. כי כדי להחזיק בחורף הרוסי צריך שלושה תנאים. תנאי ראשון, מעיל דוב. תנאי שני, לשתות וודקה ולהחזיק את הכיפה. הבנתי? כל הכוס. ג' צריך להיות רוסי. צבא של נפוליאון, כל מטר נפל חייל מקור, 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 מקור. כתב דוסטויבסקי בספר מלחמה ושלום. ספר ענק. אל תקראו, חבל על הזמן, גם אני לא קראתי. אבל אני יודע מה הוא אמר. אנחנו הרוסים, ניצחנו את הצרפתים כי צדקנו. כי רוסיה זה שלנו ולא של הצרפתים. נקודה. ואלג'יר זה לא של הצרפתים. וארץ ישראל, יהודה ושומרון, זה שלנו. אז כיוון שזה שלנו, אנחנו מוכנים גם לקשיים. כי זה שלנו. המורל, המורל שלנו יותר חזק פי אלף מהטרור. הצרפתים, הנה מורל, היה חלש. בשביל מה להם כל הדבר הזה? אז עזבו את אלג'יר, מיליון אירופאים, צרפתים, כולל בני עקיבא מאלג'יר. הגיעו כולם לסניף שלנו, והסניף שלנו התעצם מאוד מאוד. עכשיו אתם מבינים מה כזה שהוא עושה. מלא מדריכים, וגם מדריכות. זה נגמר בחתונות. הגיעו מאלג'יר, וזה... פלוס נייר טיוטה. סניף בני עקיבא אלג'יר. ניירתי אותה מיותר, לקחתי וכתבתי מאמרים, כן? רווח משולש, חיזוק בני עקיבא, חתונות, ניירתי אותה. כל הכבוד לטרור, כל הכבוד. תראו מה, מה, כל דבר רע יוצא ממנו טוב. טוב, עד כאן.